הדגם הקלאסי הוא הדגם הנמכר ביותר, מתאים לקהילות ספרדיות, אשכנזיות, כאלה שיושבים עם הפנים כלפי ארון הקודש, כאלה שיושבים בחטא. בדרך כלל זה מתאים לקהילות שיושבים אחד אחרי השני, כך שכל אחד יכול ליהנות מהתא והמדף של הספסל שמלפניו. המערכת הקלאסית מחולקת לשני חלקים עיקריים, למערכת הישיבה ולמערכת האחסון. מערכת האחסון בנויה מיטה שניתן לאחסן בו טלית, תפילין, סידורים, חומשים, סוכריות, כל מה שצריך, ומדף שבעצם משמש בשלוש תצורות עיקריות. באפשרות הראשונה מניחים את הסידור על המדף כאשר המדף סגור ומתפללים ממנו. בצורה השנייה שמתאים בדרך כלל כאשר המתפלל יושב, הוא פותח את המדף ומקרב אליו את הסידור. ובצורה השלישית כאשר המתפלל מתפלל תפילת עמידה ורוצה להניח את הסידור בצורה מקבילה לרצפה, או כאשר הוא רוצה להניח תפילין ורוצה להניח את התפילין על משטח ישר. החלק השני של הספסל הוא מערכת הישיבה. מערכת הישיבה בנויה מגב המושב ומהמושב עצמו. גב המושב תמיד יהיה בזווית אחידה, זווית שמבטיחה ישיבה בצורה נוחה וגם קימה בצורה נוחה ללא מאמץ יתר. והמושב עצמו, המושב עצמו תמיד יהיה באותו גובה מהרצפה, גובה שמתאים לבן אדם ממוצע, מתאים גם לאנשים גבוהים וגם לאנשים נמוכים. ניתן לקבל את הספסל בתצורות שונות, ניתן לקבל אותו ברוחבים משתנים, ברוחב צר יותר מהסטנדרט, ברוחב רחב יותר מהסטנדרט, ניתן לקבל אותו עם ידיות פנים, ללא ידיות פנים, ניתן לקבל אותו עם אדום לרגל וללא אדום לרגל. לדגם הקלאסי יש עוד כמה תצורות נלוות שניתן להתאים לבית הכנסת. הדגם הראשון הוא הדגם הקלאסי הרגיל, דגם עם מערכת ישיבה ומערכת מדף ואחסון. הדגם השני הוא מעמד קדמי, שהוא בעצם רק מערכת מדף ואחסון וללא מערכת ישיבה. הדגם הרביעי, שנקרא דגם צר, הוא דגם עם מערכת ישיבה בלבד, ללא תא אחסון וללא מדף להנחת הסידור מאחור. תצורה נוספת לדגם הקלאסי הוא דגם המזרח. בדרך כלל בבתי כנסת, כאשר כולם יושבים מסביב לקירות ופניהם אל הבימה נמצאת במרכז בית הכנסת, או במקרה בהם הרב יושב בקיר המזרח ופניו אל המתפללים, יש לשנות את זווית המדף ואת כיוון פתיחת התא, כך שיתאימו לנוחות המשתמש. לדגם הקלאסי יש כמה תצורות נוספות. יש תצורה של מחיצה, ניתן להרכיב מחיצה על גבי מעמד קדמי, על גבי ספסל רגיל או על גבי ספסל אחורי, מחיצה המפרידה בין עזרת הגברים לעזרת הנשים. בדרך כלל נשתמש בזה כאשר אין מקום בבית כנסת, גם לספסל, גם למעמד לנשים וגם למחיצה. ניתן להכניס בתוך הספסל גם את המדף לנשים, גם את מערכת הישיבה לגברים וגם מחיצה המפרידה בין עזרת הגברים לעזרת הנשים. תצורה נוספת הוא ספסל ספרייה. ניתן לקבל ספסל עם ספרייה מאחור. לעתים בבית הכנסת לא תמיד יש מקום גם להניח את מספר הכיסאות הרצוי וגם להעמיד ספריות בצמוד לקיר. ניתן לקבל ספסל כאשר מאחוריו במקום מערכת האחסון יש ספרייה, ספרייה שיכולה להכיל בין 50 ל-60 סידורים. ישנם בתי כנסת בהם עזרת הנשים בנויה על גבי מדרגות. במקרה כזה יש להתאים את גובה מערכת האחסון לגובה המדרגה שמעל, כך שהאישה שיושבת במדרגה שמעל תוכל להשתמש בנוחות במדף ובאחסון. כל זאת מבלי לפגוע במערכת הישיבה, שכפי שאמרנו נשארת באותו גובה או באותה זווית. לאחר שבחרנו את התצורות המתאימות לבית הכנסת, מזרח, רגיל, סופי, צר, מעמד, מספר הספסלים, מספר המקומות, כמות לכל שורה, יש להתייחס לפן העיצובי. יש לבחור צורת רגל מתוך קטלוג רגליים, יש לבחור את גוון הריפוד, גוון העץ, עם חריטות, בלי חריטות, האם ידיות מסולסלות, ידיות מאותרות, ידיות רגילות וכולי.